שלום לכם, יסודות iOS, הגדרות בסיסיות להתקן רשת של סיסקו. בסרטון הזה אנחנו נתבונן על החומרה של סיסקו, נבין מה היא בדיוק ומה הקשר בינה לבין האייקונים האלה שאנחנו תמיד רואים, וגם מה שאנחנו נעשה זה ניקח כזה ראוטר, נגדיר אותו, את כל ההגדרות הבסיסיות החשובות שצריך לעשות לפני שדוחפים אותו לארון התקשורת, וכדי שנוכל לנהל אותו מרחוק ולא נצטרך לשבת לידו או לעמוד לידו בשביל לשנות בו דברים. מוכנים? מתחילים. דבר ראשון שאני רוצה לעשות זה להעיף מבט על החומרה. בואו נסתכל מה עומד מאחורי האייקונים האלה שאנו נתקלים בהם פעמים כה רבות כאשר אנחנו מסתכלים על תוכנות המדמות רשתות או על סרטוטי רשתות או טופולוגיות למיניהן. תמיד יש את העיגול הזה ואת המלבן הזה ואת החיצים האלה, מה זה בעצם אומר. לפני שמתחילים להגדיר ראוטר כדאי שנבין מה זה בכלל המכשיר הזה או איך הוא נראה לפחות בעולם האמיתי. אז העיגול הזה שמייצג ראוטר הוא בעצם הדבר הזה. זה הצד הקדמי שלו, זה דגם 1900, סדרת 1900 של סיסקו, וזה למשל הצד האחורי שלו, על סיסקו 1921. אז כשאני רואה כזה מין עיגול כזה, בעצם אני צריך לקחת בחשבון שמדובר באיזשהו התקן אמיתי, באיזשהו ראוטר אמיתי, שנראה משהו כמו שאנחנו רואים כאן. לראוטר האמיתי הזה כמובן יש חיבור לחשמל ומפסק. וכניסות למיניהן, וחריצי הרחבה, ומה שעלול להיות מאוד מטעה פעמים רבות, זה שבתוכנות לסימולציית רשת למיניהם, אני מגיע לכזה ראוטר, אני מקליק עליו עם העכבר שלי, ומיד נפתח לי חלון שיש לי בו שורת פקודה, CLI, או חלון שיש לי בו אה, ב... גוי בשביל לקנפג אותו, וזה נותן תחושה לא אמיתית כזאת, כיוון שאם אני אבוא... ראוטר אמיתי, ואני אנסה להקליק עליו, הרי לא תיפתח לי שום שורת פקודה ולא ייפתח לי שום חלון, ואם אני רוצה לבצע הגדרות בסיסיות על ראוטר, דבר ראשון שאני צריך להבין זה איך אני בכלל מתחיל לדבר איתו. וזה מה שאני רוצה לעשות בשקופית הזו. אז יש לנו סיסקו 19.21, אנחנו מחברים אותו לחשמל ומדליקים אותו. ועכשיו הוא נדלק והוא עולה, מערכת הפלש לא עולה, המעברים שלו מתחילים לעבוד, אנחנו נשמע אותם, ונשאלת השאלה היא בעצם איך אני עכשיו הולך להגדיר אותו. אז מה שאני צריך בשביל להגדיר אותו, זה בדרך כלל יהיה הכבל הזה, הכבל הכחול הזה שנקרא console cable, ולפעמים קוראים לו גם roll over cable. וזה כבל שסיסקו מוכרת ביחד עם הראוטר כאשר אתם קונים אותו, והוא נועד. להגדיר את הראוטר כמה הגדרות בסיסיות, לפני שאנחנו יכולים לשמור את ההגדרות האלה, לכבות את הראוטר, להעמיס אותו לתוך ארון תקשורת שכזה, שזה הרי המקום שבו הוא שוכן רוב הזמן, זה לא שהראוטר יושב לנו על השולחן במשרד כל היום וכל פעם שאנחנו צריכים לשנות בו איזושהי הגדרה, אנחנו פשוט מחברים כזה מין כבל כחול ומגדירים אותו, ממש לא. אחרי שהגדרנו את הראוטר, אנחנו בדרך כלל מכניסים אותו לאיזשהו ארון תקשורת, וארון תקשורת הזה יושב ב... קופסה איפשהו על הקיר גבוה או בחדר תקשורת שהגישה אליו מוגבלת ולא כל אחד יכול להיכנס ואנחנו נגדיר אותו מרחוק באמצעות כניסה באחד משני הממשקי רשת שלו או ממשק רשת אחר אם יש לנו ממשק רשת אחר ונפנה לכתובת ה-IP שלו אחרי שתהיה לו כתובת ה-IP אבל כאשר ראוטר פשוט יוצא מהקופסה אין לו את כל הדברים האלה ובשביל להגדיר אותו אנחנו ניקח את הכבל הכחול הזה ניקח את המחשב שלנו ואת הלפטופ שלנו ונתחיל לעבוד אז איך זה קורה? קודם כל, יש לנו כאן מחבר rj 45 רגיל, ואותו אנחנו נתקע כאן, בתוך כניסת הקונסול שלנו. זה מקודד גם ברמת הצבע, אז מי שלא לגמרי סגור על לקרוא אנגלית, יכול לראות שתכלת הולך לתכלת. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני, שאת הצד השני של הכבל, שזה חיבור סריאלי, או rs s 232, כפי שהוא נקרא, צריך לחבר ליציאת RS232 על המחשב שלנו. אז הנה, במקרה יש לי כאן לפטופ מוכן מראש, ויש לו יציאה סיר... סיריאלית, שאליה אני יכול לחבר את הקצה השני של הכבל הזה. אממה, זה מחשב די ישן, ולא כל המחשבים שמייצרים היום מגיעים עם יציאה כזאת סיריאלית, ובמקרה כזה יש לנו את המתאם, מתאם USB לסיריאל. אז אם אין לי יציאה כזאת על המחשב, אני יכול לקחת את החיבור USB כאן ולהכניס אותו לכניסת ה-USB במחשב, ואת הצד הסריאלי הזה לחבר לממיר הסריאלי הזה, ושוב, זה יעבור איזושהי התקנה בדרך כלל למערכת ההפעלה, את ה-RJ45 להכניס לקונסול, ועכשיו אני יכול להתחיל לעבוד. מה שחסר לי עכשיו, אחרי שעשיתי את כל החיבורים הפיזיים, זאת תוכנה שאיתה אני יכול להפ... לגשת. לראוטר עצמו, תוכנת טרמינל כלשהי, ואחת הפופולריות והפשוטות לתפעול היא פוטי. אז הנה נרשום את השם שלה כאן כדי שתדעו, P-U-T-T-Y. אפשר להוריד מהאינטרנט, היא חינמית, אין שום בעיה למצוא אותה. מיד נפעיל אותה. דאבל קליק על האייקון של פוטי, הפעל, ומה שאני רוצה להראות לכם זה שאנחנו צריכים לבחור את החיבור הסיריאלי שלנו, זה שנמצא כאן, הנה, הסיריאל. אנחנו מחוברים במקרה זה דרך קום אחד, אבל זה יכול להיות גם קום 2 או קום 3 או קום 4, תלוי במחשב שלכם. אתם יכולים לוודא את זה במנהל ההתקנים שלכם, ב-Device Manager, ולראות איפה החיבור הסיריאלי שלכם יוצא. והמהירות שלנו, שהיא 9,600 באוד. 9,600 ביטים לשנייה או 9.6k, זו המהירות שבה הטרמינל הזה עובד, זה מאוד איטי, אבל זו ברירת המחדל וזה מה שצריך לעשות כדי שזה יעבוד. דבר אחרון, צריך להקליד על Open. ובואו נניח, בואו נניח שזה כן עבד לנו, ואז נקבל את המסך הזה, מסך שמבקש מאיתנו להקליד Enter כדי להתחבר לראוטר שלנו. אז עשינו את כל הדברים שלמדנו בשקופית הקודמת, לקחנו כבל כזה של קונסול, חיברנו אותו מהמחשב שלנו לכניסת הקונסול של הראוטר שלנו, קיבלנו את המסך שלנו ועכשיו אנחנו מתחילים להגדיר. בואו נראה את המסך שלנו ונראה איך זה עובד. אז הנה המסך שלנו, נקליד Enter. ועל ראוטר חדש, ראוטר שאין לו עדיין קובץ הגדרות, דבר ראשון שאנחנו נראה זה שאנחנו מקבלים גישה למין אשף קונפיגורציות כזה, ששואל אותנו האם אנחנו רוצים להפעיל אשף שיעזור לנו לעבור על הקונפיגורציות אחת אחת, להגדיר IP, להגדיר uh, Nable secret או כל מיני דברים כאלה, תוך כדי אינטראקציה עם הראוטר. ברוב המקרים, ברוב המקומות, התשובה שלנו תהיה no, אנחנו לא רוצים להשתמש בדבר הזה, אנחנו רוצים לעבוד עם הראוטר ולהחליט בעצמנו מה אנחנו מגדירים ומה אנחנו לא מגדירים. לא נהוג להשתמש באשף הזה, אני אגדיר no ונמשיך הלאה. אז אחרי שהגדרנו no לראוטר... וביטלנו את העניין הזה של האש"ף, אנחנו מקבלים את שורת הפקודה של הנתב, הרי היא כאן, שם הנתב, הברירת מחדל שלו היא ראוטר, והסימן גדול מ אומר לנו שאנחנו במצב הרשאות אחד, אנחנו במצב משתמש, במצב הזה אנחנו לא יכולים לעשות יותר מדי אלא רק כמה פקודות שואו, או לבקש לעבור למצבים יותר מתקדמים, עם הרשאות יותר גבוהות, כדי לאפשר לנו לעשות דברים אחרים. אז הדבר הראשון שאני חושב שהכי חשוב להגדיר על כל נתב חדש חדש זה את שם המשתמש שלו או השם שלו, ה-host name שלו. ואת זה אנחנו צריכים לעשות על ידי כך שנעבור קודם כל להיות במצב אדמיניסטרטורים. נגיד ל-router enable, שזאת הפקודה שמעבירה אותנו למצב שבו אנחנו בעלי הרשאות גבוהות יותר. אני רואה פה שיש לי סולמית להבדיל מהגדול מה לי קודם. הקלדתי enable עכשיו, אני במצב שאני יכול להקליד. פקודות או לעשות שינויים בראוטר הזה, וכדי להיכנס למצב הגדרות, לתוך תפריט ההגדרות, אני אגדיר לו configure terminal, כדי להיכנס למצב שבו אני בעצם יכול לתת פקודות ולשנות דברים כלליים על הראוטר, נגיד לו enter, והנה הוא אומר לנו תנו פקודות one by one, one per line, ולצאת עם control z, והפקודה הראשונה הכי חשובה לשינוי שם היא host name. איך אני רוצה לקרוא לראוטר שלי? עכשיו, טריוויאלי ככל שזה נשמע, זה רגע מאוד מאוד חשוב במערכת היחסים שלנו עם הראוטר והעולם. כיוון שכל הראוטרים שנוציאים מהקופסה, לכולם יקראו ראוטר. זה יהיה השם שלהם, לא יהיה להם שם אחר. ואם אנחנו לא נציין מה השם הראוטר הזה באופן שנבין עם מי אנחנו מדברים, יכולים להיות לנו 20 חלונות כאלה פתוחים בו זמנית, אם אנחנו מדברים עם 20 ראוטרים, ולכולם קוראים ראוטר, לנו, לא תהיה לנו שום דרך לדעת מי זה מי. אז בואו ניתן לו שם משמעותי, בואו נגיד שזה RTR, שנדע שזה ראוטר, בואו נגיד שהוא נמצא ב-TLV, נגיד TLV ככה, תל אביב, ונקרא לו אחד. ועכשיו, כשאני מסתכל על השורה שלי, אחרי שעשיתי Enter, כתבתי host name ואת השם שאני רוצה לתת לראוטר, אני רואה שאני נמצא ב-RTR, שנמצא בתל אביב, והוא מספר 1, להבדיל למשל מראוטר מספר 2, שגם הוא יכול להיות בתל אביב. אז זה הדבר הראשון שרצינו לעשות, לתת host name. הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות, מאוד מאוד חשוב, הוא להגדיר את השעה של הראוטר שלנו. כרגע הראוטר שלנו נמצא באיזושהי שעה ברירת מחדל, שככה הוא בא מהבית חרושת, השעה משובשת לגמרי, אני אעשה אקסיט לחזור רגע למצב שלא של הגדרות כלליות, ואני רואה שאני מקבל פה חותמת זמן, איזושהי חותמת זמן, הראשון במרץ, לא מאוד ברורה. וזה בטח לא התאריך היום, בואו נעשה show clock, נבקש לראות את השעה, וכשאני עושה show clock אני רואה שאני נמצא ביום שישי, הראשון במרץ, 2002. אז דבר ראשון שאני רוצה לעשות זה לסדר את השעון הזה. בעיקרון בסביבות ארגוניות אנחנו נשתמש בשרת NTP כדי לקבל את הזמן מהרשת, אבל לצורך העניין כאן בואו נסדר את הדבר הזה. clock set, ועכשיו עם הסימן שאלה אני יכול לדעת מה בדיוק הראוטר מבקש ממני, אז הוא רוצה קודם כל שעות, אז השעה עכשיו היא 11 בבוקר, 52 דקות, 0-0. הדבר הבא שהוא מבקש ממני זה היום, בחודש, אנחנו ב-15 לחודש. החודש שלנו הוא פברוארי, והשנה שלנו היא 2015, וזה הרגע שבו מתבצעת ההקלטה, ואני רואה עכשיו שיש לי הודעה ש-Clock Update והשעה השתנתה. והשעה שלי עכשיו היא 11.52, יום ראשון, ה-15 לפברואר 2015. סיימנו עם להגדיר את השעון, בואו נלך וניתן סיסמה ל-Enable. ראינו קודם, שאם אני נמצא עכשיו ב-Disable, אני רגע אצא מהמצב האדמיניסטרטור שלי, שכרגע כל אחד יכול לבוא לראוטר שלי ולהגיד enable, לעשות Enter ולקבל גישה להיות אדמיניסטרטור. ובכן, זה מצב מאוד מאוד לא רצוי. הדבר הראשון שנרצה לעשות אחרי שהגדרנו שם ואחרי שהגדרנו שעון זה אה, לתת סיסמה לעניין הזה ושלא כל אחד יוכל לבוא ולהיות אדמיניסטרטור. עושים את זה ככה, נגיד לו שוב קונפיגור טרמינל כדי להיכנס למצב הגדרות כללי ונגיד לו enable ועכשיו יש לנו שתי אפשרויות שמעניינות אותנו. אחד זה enable password והשני זה enable secret. אם אני אכתוב פה enable password ואני אכתוב נגיד את הסיסמה 1, 2, 3, 4, אז בקובץ ההגדרות שלנו, הסיסמה לאנאבל תיראה כי 1, 2, 3, 4 כל אחד יוכל לקרוא אותה. אם אני אגיד enable secret לעומת זאת, מה שיבוא עכשיו, נגיד 1, 2, 3, 4, 5, 6, ניתן סיסמה יותר חזקה, הסיסמה הזאת, בקובץ ההגדרות, תוצפן. ואני אדגים לכם את זה שנייה, ב-do-show-running-config שלנו, כדי שתראו את זה. אז הנה ה-Enable secret שלי, אלה הן ההגדרות ששוכנות כרגע ברם של הראוטר. Enable secret, ה-12,34,56 שלי מוצפן באמצעות אלגוריתם שנקרא MD5, וזה החמש הזה כאן, וה-Enable password שלי הוא קריא, כל אחד יכול לקרוא את זה, כל מי שעומד מאחוריי עכשיו יכול לדעת מה הסיסמה ל-Enable. ואם נשאלת השאלה, נצא מכאן רגע ונעשה disable, נשאלת... This, נשאלת השאלה, אוקיי, עכשיו שאני עושה enable, באיזה משתי הסיסמאות אני משתמש? האם אני משתמש ב-1234 או ב-123456? אז בואו נראה, 1234 לא עובד, 123456 כן עובד. כלומר, אם הגדרתי גם password וגם secret, אוקיי, גם password וגם secret, המנצח הוא ה- secret. זה ההגדרה שתנצח, היא זו שהראוטר מתייחס אליה. בעיקרון ה-Enable Password הזה הוא פונקציה מאוד מאוד ישנה, והיא נועדה לראוטרים שבאמת נמצאים כבר הרבה שנים בשוק, ואיזושהי פונקציה לתאימות לאחור. אז הנה הגדרנו את ה-Enable secret שלנו, וכבר קצת סידרנו את הראוטר שלנו. הדבר הבא שנרצה להגדיר, זה את העניין הזה של החיבור הזה עם הכבל. מסתבר שכל אחד יכול לבוא עכשיו לראוטר שלנו, פשוט לחבר כבל, כמו שיש לנו כאן בציור, מ... מחיבור הלפטופ שלו לחיבור הקונסול שלנו, לעשות Enter, הנה אם אני אצא פה, אוקיי, לעשות פשוט Enter, ולקבל גישה, אין שום בעיה, הנה. נכון שעכשיו כבר יש לי סיסמה ל-Enable, ואני לא יכול לעשות יותר מדי, אבל עדיין, אני לא רוצה שמישהו יתחבר באופן ישיר לראוטר שלי, יעשה Enter, ויקבל גישה לשורת פקודה שלי. גם במצב משתמש, יש הרבה דברים שאפשר לעשות, והרבה מידע שאפשר לדלות שאינני רוצה. שכל משתמש יהיה, יוכל לעשות זאת. אז הדבר הבא שאני אעשה, זה יגביל את הגישה לזה. נגיד לו קונפיגור טרמינל, קונפיגור טרמינל, ניכנס למצב הגדרות, וניכנס לתוך line, קונסול 0, ככה זה נקרא, ככה נקרא, זה השם של החיבור קונסול הכחול שראינו קודם, ניכנס לתוך ההגדרות שלו, ונגדיר לו password, 1, 2, 3, 4, 5, 6. ונוודא שגם הפקודה הלוג אין מוקלדת כאן. הסיבה שאני צריך להגדיר את הפקודה לוג אין אחרי שנתתי את הפסוורד, אם אני צריך להגדיר לוג אין כי אם אני לא אגדיר לוג אין, הראוטר בכלל לא ידרוש ממני להקליד סיסמה. זה שיש לי סיסמה זה לא אומר שהראוטר יגיד, אוקיי, מה הסיסמה? הוא ישאל אותי מה הסיסמה, אך ורק אם אני אקליד את הפקודה לוג אין אחרי שהגדרתי את העניין הזה. ובואו נדגים לכם את זה עובד, הנה אני יוצא ויוצא ויוצא, יצאתי מהראוטר, אני עושה Enter, ועכשיו אני לא יכול להיכנס ככה, בלי שום בעיה, אני חייב להקליד את הסיסמה, הנה הסיסמה החזקה שלנו, אני בתוך הראוטר, אני עושה enable, ועכשיו אני שוב אגדיר סיסמה, ואני שוב אהיה במצב של אדמיניסטרטור. הדבר הבא שאני רוצה להגדיר, זה לתת לראוטר הזה איזושהי כתובת IP כדי שאני אוכל לנהל אותו. אז בואו נסתכל, בואו נסתכל שנייה על הטופולוגיה שלנו. יש לנו כאן, אני אנקה את העניין הזה, יש לנו כאן ממשק fast Ethernet 01, אני רוצה לנהל את הראוטר מהמחשב הזה בעתיד, אוקיי? Okay, זה המחשב שלי, אדמיניסטרטור במשרד שלי, זה ה-IP שלי, אז אני רוצה לתת לממשק הזה, ל- fast-etרנט 01 של הראוטר, את ה-IP הזה. אחרי שיהיה לראוטר IP, אני אוכל להתחבר אליו מרחוק ואני לא אצטרך יותר את הכבל הזה, את הכבל הכחול, אני אוכל לקחת את הראוטר, להכניס אותו לארונית שלו ולהתחבר אליו בטלנט או ב-SSH מרחוק ולנהל אותו כך ואני לא אצטרך לעמוד לידו. אז בואו נעשה את זה שנייה. הנה שוב שורת הפקודה שלנו, ובשביל להגדיר IP לאינטרפייס אנחנו צריכים לעשות את הדבר הבא. קונפיגור טרמינל כמובן, ללכת לאינטרפייס. fast-etternet 01, שזה השם של הממשק שלנו, ופה להגדיר לו IP address. IP address, אמרנו 192, 168, 56, 10, זו הכתובת שהייתה לנו בציור שלנו. 255, 255, 255 זה mask של 24 ביט, Enter. והדבר הבא שאני חייב לעשות זה להדליק את הממשק, כי ממשקים של ראוטרים, כאשר הם יוצאים מהקופסה, הם במצב כבוי. אז נגיד לו no, שט דאון, נעשה Enter, ונחכה רגע לקבל הודעה שהממשק עלה. והנה ההודעה, Interface Change State אינטרפייס צ'יין סטייטו Protocols Change State to Up, עכשיו הכל טוב, ותמיד כדאי להמתין כמה שניות לוודא שזה לא הולך וקווה אחרי כמה שניות, כי לפעמים הממשק מחליט לרדת משום מה, אבל כרגע הוא נשאר דולק, וזה אומר ש שכרטיס הרשת שלי דולק וה-IP שלי מוגדר. עכשיו יש לי IP לראוטר, אני יכול לנסות להתחבר אליו. רגע לפני שאני מתחבר אליו, אני צריך להגדיר את קווי ה-VTY שלי, ככה הם נקראים, הנה נכתוב את זה רגע, קווי ה-VTY, אלה הכניסות לראוטר שלי דרך כרטיס הרשת שלי. אני יכול להגדיר קווים מ-0 ועד 15, או לאפשר 16 חיבורים בו זמנית לראוטר שלי, אבל נהוג בדרך כלל לאפשר חמישה קווים, ולכן אנחנו נראה... שבדרך כלל אנחנו מגדירים את קווי VTY 0 עד 4 שלנו, וכאן אנחנו גם ניתן סיסמה כדי שאם מישהו ינסה להתחבר לראוטר שלנו מרחוק באמצעות טלנט, עדיין נתבקש להזין סיסמה ולא יוכל להיכנס ככה בלי שום בעיות לראוטר. אז בואו נעשה את זה. אנחנו אומרים line VTY 0 4, אלה חמשת הקווים שבאמצעותם אני יכול להתחבר לראוטר, זה יאפשר לי חמישה חיבורים בו זמנית, כלומר קו VTY 0 יאפשר גישה ו-VTY 1 יאפשר גישה ו-2 יאפשר גישה ו-3 יאפשר גישה ו-4 יאפשר גישה בו זמנית, עד חמישה חיבורים בו זמנית, ומה שאנחנו רוצים להגיד לו עכשיו זה password, גם ניתן לו סיסמה כזאת חזקה, וכמובן log in כדי שיבקש את הסיסמה. אם לא יהיה לנו לוג אין על קווי ה-VTY שלנו, הגישה לראוטר שלנו תהיה כל כך קלה וכל כך פשוטה שזה פשוט מביך. אף אחד לא יצטרך להגיש סיסמה, להגיש סיסמה, כל מה שיצטרך לעשות זה פשוט לעשות טלנט לראוטר שלנו ולקבל גישה באופן מיידי. אז כמעט כמעט סיימנו את מה שרציתי להראות לכם להיום, עוד שני דברים קטנים. הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם זה את העניין הזה. כאשר מישהו מתחבר לראוטר שלנו, אנחנו רוצים שהוא יקבל איזושהי הודעה. שהוא מתחבר לראוטר, זאת אומרת, אם אני אצא עכשיו מהראוטר שלי ואני אעשה Enter ואני אנסה להתחבר, הנה Enter, אז כל מה שאני מתבקש זה להזין סיסמה. וזה מצב מאוד לא בריא, בגלל שאם מישהו אומר, או, מבקשים ממני סיסמה, אז אני פשוט אתן סיסמה, ואני יכול לתת עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת עד שאני אצליח להיכנס. אף אחד לא אומר לי שאסור לי להיכנס, או שרק לאנשים מורשים מותר להיכנס. אז אני רוצה להתקין על הראוטר איזשהו באנר, איזושהי הודעה, שכאשר מישהו מנסה להיכנס לראוטר, הוא מקבל אותה והוא יודע והוא מודע לכך שזה ראוטר ששייך לחברה שלי, ושלא כל אחד יכול להיכנס, ומי שייכנס, אנחנו אה, אה, נתייחס אליו בחומרה רבה. אז בואו נעשה את זה. הנה נכנסנו, נגיד לו en enable, גם הסיסמה שלנו על ה enable שלנו, זה נזין אותה, ונגיד לו configure. Terminal, כמו שעשינו קודם, והפקודה לתת באנר היא, כמה לא מפתיע, באנר. ועכשיו, מה שאני צריך לעשות זה לבחור איזה סוג באנר אני רוצה. אז אני יכול לבחור את הבאנר של לוגין, הבאנר שיוצג כאשר מישהו מנסה להתחבר לראוטר. הדבר הבא שאני צריך לעשות זה לתת איזשהו סימן שכאן מתחיל הבאנר. אז אני אעשה את זה עם הסימן של אחוז, אוקיי? כאן מתחיל הבאנר. את הבאנר שלי הכינותי מראש, הנה הוא כאן. אני פשוט אעתיק אותו מכאן. בדרך כלל, בדרך כלל רצוי לתת למחלקה המשפטית לנסח את הבאנר הזה, זה מאוד חשוב מה כתוב בו, נעשה פייסט ונסגור את זה עם אחוז כזה, אז שוב, הפקודה היא 100% שעשיתי קודם, אוקיי, הזנתי את העניין הזה וסגרתי את זה עם אחוז, ועכשיו כשנעשה Enter, יצרתי לי באנר חדש. ואני אה, תכף נעשה לוגין נראה יותר מרחוק ונדגים לכם את העניין הזה. דבר אחרון, או כמעט אחרון, שאני רוצה לעשות, זה להראות לכם מה עשינו עד עכשיו. עד עכשיו, כל ההגדרות שעשינו שוכנות ברם של הראוטר, או בקובץ שנקרא running config, אז אני מבקש ממנו לעשות show ל-running config, נלחץ enter, ונראה את כל מה שעשינו. אז הנה ה-Enable secret ו enable password שלי, ואני גולל למטה ואני אראה שפה, על הכרטיס רשת שלי, על fast-etternet, יש לי כתובת. IP ושהממשק לא ב-shutdown כמו שאחרים נמצאים ואני רואה את הבאנר שלי, אוקיי? יש פה warning, access, this device is restricted עוד מעט נראה את ההודעה הזאת מתקבלת הנה ה-line console שלנו, אנחנו רואים שהפסוורד שלנו כאן והלוגין שלנו כאן והנה הקווי VTY שלנו והנה הפסוורד שלנו והלוגין שלנו כאן ואלה הדברים שעשינו עד עתה. עוד דבר אחד קטן לפני שאנחנו עוזבים זה לנסות להצפין את הסיסמאות האלה זה לא לעניין שכל אחד שמסתכל עכשיו על קובץ ההגדרות שלנו, רואה את הסיסמאות האלה ויכול לקרוא אותן. אז בואו נפתור את זה, שוב, קונפיגר טרמינל, ונכניס את הפקודה Service Password Encryption, נעשה Enter, ועכשיו הצפנו את כל הסיסמאות שיושבות בקובץ ההגדרות שלנו. Do, show, running, config, נראה את קובץ ההגדרות שלנו, ובכל מקום שהופיעו לנו סיסמאות, כמו קודם, עכשיו, הסיסמאות מוצפנות, ולפחות מי שעומד מאחורינו, במידה והקלדנו אותן, לא יכול לראות מהן או להבין את משמעותן. רגע לפני שיוצאים מהראוטר, חשוב מאוד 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 לשמור הגדרות. אז אני יוצא ממצב הגדרות, כיוון שלבצע שמירה אני צריך לעשות לא ממצב הגדרות, אלא רק ממצב אדמיניסטרטור uh, רגיל, ונגיד לו copy running config לתוך הסטארט-אפ קונפיג שלך. ומשמעות הפקודה הזאת היא כזו, תעתיק בבקשה את מה שיש לך ברם, את ה-Running Confic שלך, לקובץ שנקרא Startup Confic. נעשה Enter, הוא שואל אותנו האם זה הקובץ שאתה רוצה לשמור לתוכו, ואני אומר לו כן, עוד Enter אחד, ועכשיו ההגדרות שלנו נשמרו. מה שנותר לנו לעשות עכשיו, זה לקחת את הראוטר שלנו, ננקה את האיורים שלנו, לקחת את הראוטר שלנו, את זה, להכניס אותו לארון תקשורת, לחבר לו את הכבל הזה ואת הכבל הזה לכרטיסי הרשת שלו, כאן, כאן כרטיסי הרשת שלו, לחבר לו את הסוויץ' הזה, לחבר לו את הסוויץ' הזה, כמו שיש לנו כאן בציור, ולנסות לגשת אליו מרחוק מהמחשב הזה. אז בואו נעשה את זה ונראה את זה קורה. יש לי כאן את שורת הפקודה של המחשב הזה, של PC6, ואם אני אעשה... אני לא אעשה ip קונפיק, אני נמצא כאן, אני אעשה פינג ל-192, 168, 56, 10, שזה הראוטר שלי, ואני רואה שהוא עונה לי, ואם הראוטר עונה לי לפינג, אני יכול לגשת אליו, אז נכתוב, רק נגדיל את החלונית הזאת, נכתוב תל נט ו-192, 168, 56, 10, ואני עושה Enter, והנה אני מקבל את ההודעה, warning, access to this device is restricted to those individuals with permissions. If you are not an authorized user, disconnect now, any attempts to gain unauthorized access will be prosecuted to the fullest extent of the law. כאילו, מאמא שלכם אל תתחברו אם אתם לא מורשים? ונקליד את הסיסמה שלנו, והנה אנחנו בפנים. עכשיו אני יודע שאני מחובר ל-RT-RTLV1, כיוון שדאגתי לשנות לו את השם. נעשה לו enable. ניתן את הסיסמה, ואני גם אדמיניסטרטור של ההתקן הזה. איזה כיף, איזה כיף זה היה לעשות את הסרטון הזה איתכם על הגדרות בסיסיות של iOS. בסרטון הזה ראינו מה הקשר בין האייקונים העגולים האלה והמרובעים האלה לבין החומרה האמיתית בעולם, ראינו כיצד אני מתחבר לראוטר של סיסקו עם כבל קונסול, ולמדנו לתת את הפקודות הבסיסיות, את אלה שאנחנו צריכים לתת לראוטר, רגע לפני שאנחנו זורקים אותו בארון התקשורת שלו, מחברים אותו לרשת, ומאותו רגע שבו אנחנו יכולים לנהל אותו מרחוק. אני מקווה שסרטון זה היה מועיל עבורכם, תודה ולהשתמע.